אז נראה שנשארנו ללא התמיכה של הידידה הכי גדולה שלנו. אבל יש לכם חבר של אמת חדש, לפוטה מרה, קנקו, ומוס, אתה לא יודע לכסף. וואו, איזה כיף, מצטרף אלינו נשיא ארגנטינה, חביר מילי. ג'י מילי. כן, שנחת אמש בישראל כדי להביע בנו תמיכה. אייל, אני סליחה על הקורס שבאתי רק עכשיו, אני הגעתי ברחוק בשנות ה-80. כן, מה באמת מביא אותך לפה אבל? תראה, אני בודק כל הזמן איפה בעולם יש מזג אוויר טוב למעיל אור. עכשיו זה פה. הרווחנו. וגם מחר, דבר ראשון, על הבוקר, איך שקמים ב-12, מעבירים את השגרירות מהרצליה פיתוח לירושלים. כן. גם אם זה יעביר את כל האזור. מההתנגדות של הפלסטינים. לא, בגלל הסלו שאנחנו עושים שם. אני מרים כזאת פריזיה, באנו שפורר לינדה קרנה. וואו, איזה יופי. כן, אבל זה לא הכל. אני האמת באתי לתת סיוע כלכלי מידידה שלכם ארגנטינה, 40 מיליון פזו, תאמר לו, תאמר לו. וואי, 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 וואי. חבל על הזמן, דיציץ, שמעת? 40 מיליון. לא צריך יותר את האמריקאים. רגע, זה יוצא 270 שקל. זה לא הכל. יש בדרך גם נוסעת אלפה קורס ושק של כדורי אצטקה, חוקי כבש, עם היד של מרדונה. אוקיי, אנחנו ברשותך ננסה בכל זאת לפעס את האמריקאים. רגע, אתה מפתיע אותי. איפה המעיל אור שלך? תודה, תודה חביר.